8. היה לי מאוד כיף עם שרון מלכה ביום הולדת. אכלנו בורות אכילות ורקדנו עם בלונים ועשינו כאלה דברים. זוועה, הילדים לא רצו לעזוב את הבית, אי אפשר ככה, אי אפשר. זה היה הכי כיף. שרון מלכה, הוא... אחר. ו... הוא המסגן הכי טוב בעולם. הוא המבדר הלאומי שלנו, כוכב הבית של משפחת בויאר. הוא האינטרנשיונל. כן, תודה. הוא מאוד טוב, ואני ממליצה לבחור אותו לימי הולדת, ש... תבחרו אותו ותביאו אותו לביתכם והילדים מאוד ייהנו. ותודיעו אותה מופיע שלי לגדם. אני אשים לכם קרן בלייזר. תודה שרון. תודה. תודה שרון. תודה. תודה.